השנה נכנסה לתוקפה אמנת עובדי משק הבית של ארגון העבודה הבינלאומי, והיא אושררה כבר על ידי 10 מדינות. האמנה מגדירה את זכויותיהם של העובדות והעובדים לשוויון זכויות בפני החוק, לחופש בחירה בין מעסיקים ולמניעת תשלום דמי תיווך בסכומים מופקעים עבור הזכות לעבוד במדינה זרה. בפועל, עובדות הסיעוד בישראל משלמות $8,000 בממוצע כדמי תיווך ומועסקות במשך 24 שעות ביממה בשכר מינימום ללא שעות נוספות. בשבת הקרובה, בשעה 19:00, ניפגש עם עובדות הסיעוד בגינת לוינסקי בתל אביב ונצעד לכיוון כיכר הבימה בקריאה לממשלת ישראל לאשרור האמנה ולמתן זכויות שוות למטפלות הסיעודיות.